מישהו עם קוצים, הוא רוקד גרוב לאט, יש לו עיניים של ג'וז'ו, הוא רוכב על חור אחד, יש לו שיער עד הברכיים, הוא חייב להיות ג'וקר, הוא עושה מה בזין שלו. הוא לא שם משחת נעליים, יש לו בוהן של פוטבול, יש לו אצבע של קוף, הוא יורה קוקה קולה, הוא אומר אני מכיר אותך, אתה מכיר אותי, דבר אחד אני יכול לומר לך, אתה חייב להיות חופשי, נגמור ביחד לצד ימין על כולי.